טוב, ברשותך, אם אתה רוצה להתחיל, פרופ' ירניצקי. אוקיי, ערב טוב לכולם. אני נוירולוג, אני מטפל באנשים עם מיגרנה כבר הרבה שנים. אני רוצה לספר לכם היום על הנריביו. אז נתחיל קצת מלהסביר על מה מדובר. אני רק אגיד מראש, אני מדבר על מכשיר שהוא גישה אחרת, לא תרופתית, לטיפול במיגרנה. אז זה ככה, באופן בסיסי בתוך מערכת העצבים המרכזית, יש לנו מסלולים שמוליכים את הכאב מהגוף אל המוח. נעלמתי. זה פשוט אנשים שצריכים להשקיט את המיקרופונים שלהם. אוקיי. אני אשקיט, שנייה, אני אשקיט את כולם. ואז אני אוריד את השיקוט ממך. אני רואה. אז אני אומר שככה, בתוך מערכת העצבים המרכזית ישנם מסלולים עולים ויורדים, כמו סולם יעקב שמטפלים בכאב. המסלולים העולים הם אלה שלוקחים את המסר הכואב מהגוף, לענייננו זה מיקרומי המוח וכלי הדם של המוח, ומביאים אותו אל אזורים התפיסתיים, אזורים שבהם אנחנו מרגישים את הכאב, זה אזורים ספציפיים שמיועדים לתחושה בתוך מערכת העצבים המרכזית במוח הגדול. זה עניין של כבר 30-40 שנה שאנחנו יודעים שיש גם מסלולים הפוכים. זאת אומרת, מגזע המוח יורדים מסלולים אל הגרעינים השונים בגוף, שהם בחוט השדרה ובגזע המוח, שהם הקולטים של מידע הכאב מההיקף, מהפריפריה, והמסלולים יכולים להפעיל עיכוב על הגרעינים האלה. זאת אומרת, להפעיל איזה חסימה, איזה תהליך שמפחית את הרגישות של הנוירונים בחוט השדרה לקליטה של כאב. כאילו, הדוגמה הכי טריוויאלית שאנחנו לא חושבים עליה אפילו זה ילד קטן שרץ ונופל, נחבל בברך, ומקבל נשיקה מאימא על הברך. וזה לא כואב לו יותר, או לפחות הכאב שלו יורד. מה קורה שם? הרי הנשיקה הזאת לא עשתה שינוי בפציעה של הברך, אבל היא כן עשתה שינוי בשליטה המוחית על הכאב. זאת אומרת, היא גרמה לזה שהמוח משדר עכשיו נתונים מדכאים, סיגנלים מדכאים אל חוט השדרה, למקום ששם נכנס המסר הכואב מהברך הפצועה ומפחית אותה. אז המערכת הזאת נחקרת היטב בשנים האחרונות, אנחנו יודעים את המבנה שלה, איזה נורוטרנסמיטר, איזה כימיקלים משרתים אותה, מאיפה היא הולכת, לאיפה היא מגיעה וכו'. אנחנו משתמשים במעבדה כדי ללמוד את היכולת של הדיכוי הכאב העצמית של הבן אדם, משתמשים בטסט מאוד פשוט, שזה כאב אחד מדכא כאב שני. סתם בתור דוגמה, אם אני אגרום לכם איזשהו כאב ביד, ואחר כך אבקש מכם להכניס את היד השנייה למים חמים, אבל מאוד חמים, שקצת יחאיבו, ואני אחזור על הכאב ליד הראשונה, לרוב האנשים הכאב בפעם השנייה, כשהוא ניתן תחת ההשפעה של הכאב השני של המים החמים, יהיה פחות כואב. וזה הדרך שלנו לוודא או ללמוד איך המערכת מדכאת כאב, גם להפעיל אותה. המעבדה שלי עסוקה הרבה שנים בחקר המערכת הזאת, ושמנו לב במשך השנים שלא חייבים ממש להכאיב כדי להביא לדיכוי הכאב. אפשר לתת גירוי שהוא מורגש אבל לא מכאיב, ולהשתמש בו כאמצעי להפעיל את מערכת דיכוי הכאב הפנימית. אז זה הבסיס הפיזיולוגי. בואו נדבר שנייה על המיגרנה. בזמן התקף מיגרנה, אנחנו יודעים מתוך הרבה מחקרים, קיימת סנסיטיזציה, קיים תהליך של הפעלה של הנוירונים שמטפלים במסר המיגרנוטי בתוך מערכת העצבים המרכזית, לוקח בערך שעתיים של התפתחות, החמרה, השתלבות של פעילות דלקתית עם הפעלה של הנוירונים האלה, וזאת ההתפתחות של ההתקף שבממוצע, זה שונה אצל אנשים שונים, תוך שעתיים מגיע
פעילות מקסימלית, ואז זה נמשך זמן מסוים ומתחיל לרדת. זאת אומרת שיש לנו חלון זמן בהתחלת ההתקף, שבו המערכת עוד לא נכנסה למצב של ריגוש יתר, שהוא מאפיין את ההתקף במלוא עוזו, או הפולי בלון, והחלון הזה הוא היה בהשערה שלי הזמן הטוב להתערב עם כלי שיפעיל דיכוי, ולא ייתן למערכת לפתח הלאה את התקף המיגרנה. המכשיר שאני מדבר עליו, התחלנו לעשות המחקר עליו לפני כ-5 שנים, הוא מתן של גירוי חשמלי על הזרוע, בתדירות מסוימת ובצורת קל מסוימת, שלא נכנס כרגע יותר מדי לפרטים, אבל הרעיון הוא שהוא מפעיל את הסיבים של הכאב מבלי לכאוב. ועכשיו אני צריך לעשות הפסקה קטנה ולהסביר את זה, וזה הסוף של ההסברים הפיזיולוגיים, לא לדאוג, אני לא אכנס לעוד יותר הרבה פיזיולוגיה, אבל הרעיון כזה, גירוי מכאיב, אפשר לתת אותו בצורה שיפעיל, אני אומר עוד פעם, אפשר להפעיל סיבי כאב בגוף מבלי שהמוח ירגיש כאב. אם מפעילים אותם עדין מספיק, בשטח קטן מספיק ובעוצמה שהיא גבולית, שמפעילה את הסיבים אבל לא מפעילה את התפיסה של הכאב במוח. אם אנחנו נעצים את הגירוי בשלב מסוים, נעבור את הסף שהמוח דורש של מידע כאב מהגוף כדי להגיע לכאב. זאת אומרת, אם אנחנו נפעיל גירוי חשמלי מורגש היטב אבל לא כואב, אנחנו יכולים להיכנס לחלון הזה שבו הפעלנו סיבי כאב, אבל לא גרמנו לכאב לבן אדם. מה שראינו במעבדה זה שמספיק להפעיל סיבי כאב, אפילו שזה לא כואב, אבל זה מספיק כדי להפעיל את הדיכוי של הכאב בגזע המוח. זאת אומרת, אם אני מסכם את כל מה שאמרתי, יש לנו אפשרות לתת גירוי שאיננו מכאיב, ולהפעיל את דיכוי הכאב הפנימי באמצעות הגירוי הזה. אנחנו רוצים לטפל במיגרנה, מצב שבו ההתקף מתחיל להתפתח, המוח מתחיל לעשות את התהליך של הסנסיטיזציה, של הריגוש שלו, ואנחנו נפעיל דיכוי כאב בשלב שבו לא ניתן למוח ללכת הלאה ולפתח את ההתקף. ואני אוסיף עוד דבר אחד, תצפית קלינית של הרבה שנים של הרבה חוקרים ברחבי העולם, שבהרבה תסמונות כאב, כולל מיגרנה, היכולת הזאת לעכב כאב על ידי כאב אחר, היא קצת רדומה, היא קצת לא יעילה. וזה מקום טוב להיכנס אליו ולעורר את היכולת הזאת, כי היא קיימת אצל אנשים, אבל איכשהו תוך כדי תסמונת כאב מתמשך, היא קצת נרדמת, קצת נעשית פחות יעילה, אז זה מקום טוב להיכנס ולהפעיל את המערכת הזאת, ולתת לה את המקום שלה ככלי תרפויטי שאנחנו יכולים להשתמש בו. קיצורו של דבר, עשינו מחקר ראשוני על כ-80 חולים אצלנו ברמב״ם, באו אנשים מכל הארץ, נתנו להם צורות שונות של גירויים אמיתיים או מדומים, כל אחד השתמש בכמה התקפים כל פעם בצורה אחרת של גירוי, ביקשנו מהם לדווח כמה כואב להם לפני שהתחילו את השימוש במכשיר, ותוך שעתיים לאחר המכשיר, ביקשנו שישתמשו בזה מה שיותר מהר מתחילת ההתקף, ועקבנו אחרי מה שקורה. בגדול, המטופלים מאוד אהבו את זה. חלק גדול מהם השיגו ירידה משמעותית, המספרים מדויקים הם ככה, כ-60 עד 70 אחוז מהאנשים הגיעו להקלה של הכאב, זאת אומרת, הם עברו מכאב קשה או בינוני לכאב קל או אין כאב, או עברו מכאב קל לאין כאב בכלל, וכ-30 אחוז עברו מכל כאב שהם היו בה למצב של אין כאב בכלל. בטח אתם לא מכירים את המספרים האלו, המספרים האלה מאוד דומים למספרים של תרופות, למשל, אימיטרקס, רילרט, ריזלט, והתרופות מהמשפחה הזאת מגיעים בערך לאותם האחוזים של אפקט. אבל פה אנחנו מדברים על מכשיר, שהוא מכשיר חיצוני שאיננו כרוך בלבלוע כדור, יש תופעות לוואי, מיגרנוטים מכירים היטב תופעות לוואי של אימיטרקס, ריזלט, רילרט, זומיג, זה ההרגשה של העייפות, הסמרטוטיות הזאת שהרבה אנשים מתארים, והבעיה המרכזית של ההתרגלות לתרופה והסכנה של מעבר למצב של התקפי כאב ראש נובעים מעודף שימוש בתרופות שהן תופעת לוואי מוכרת וידועה של הטריפטנים, שמעבר לדברים האלה הן תרופות מצוינות, אחוזי ההצלחה שלהן טובים. אז לשמחתי, כאילו, באמת הייתי מופתע, לא ציפיתי שזה יעבוד כל כך טוב, אבל זה מגיע לאותם האחוזים של הקלת כאב כמו התרופות, ולכן נראה פתרון טוב. החברה טרניקה הרימה ניסוי גדול בינלאומי בארצות הברית ובישראל
שהשתמשו, השתתפו בו כ-200 אנשים שקיבלו או טיפול אמיתי או טיפול דמי. התוצאות היו טובות, היו דומות למספרים שהזכרתי קודם. בעקבות זה, סליחה, המכשיר הוגש ל-FDA וקיבל אישור מ-FDA ונמכר בארצות הברית מתחילת השנה, אפילו מסוף שנת 2019. הוא אמור להיכנס למחירות בארץ בסוף יולי, תחילת אוגוסט. הוא מכשיר מרשם, חברת מדיסון תהיה המפיצה שלו, צריך מרשם כדי לקבל אותו, השימוש הוא לגמרי בידיים של המטופל, אתם יכולים לקבוע את העוצמה של הגירוי, מתי לשים, מתי להפסיק, איך זה עובד וכו'. אני פה ושם מחלק דוגמאות, מקבל פידבקים מאוד טובים מאנשים מסביב. זה פחות או יותר, סליחה, פחות או יותר סיפור, אשמח לפתח דיון על זה. אם יש למישהו שאלות, אתם מוזמנים לכתוב שאלות, ואני אשאל פרופסור ירניצקי. זה המכשיר שאנחנו מדברים עליו. זה המכשיר נריביו. פה זה המדבקה שפשוט מאוד בקלות אפשר להוריד, ומחברים את זה פה בצד של היד. יש לזה אפליקציה בפלאפון שמורידים, והאפליקציה דווקא היא בצבעים סגול אפור ירוק כזה, שמאוד עדין על העיניים, שכך אפשר גם להשתמש באפליקציה באמצע הלילה, הם מתעוררים. אני נשאר לי טיפול אחד על המכשיר, קיבלתי אותו באפריל, ממש קצת אחרי פסח. אני, מי שלא מכיר אותי אישית, אני פשוט בהחמרה מאוד קשה ורצינית כרגע, שבו יש לי עצב ששורף בראש ובגוף. אישית, הפעם הראשונה שהשתמשתי בזה, זה הרג לי התקף תוך 10 דקות, ולא הייתי צריכה לקחת איזשהו כדורים או משהו כזה, פשוט הייתי יכולה להיות במיטה, לשים את זה, להדיק את זה, לשחק עם העוצמה, דברים כאלה. מאז, במיוחד כשהייתי מאושפזת, בית חולים לאחרונה בגלל הכאב בראש, זה מאוד מאוד עזר. זה לא כאילו סיים את ההתקף, אבל זה מאוד קנה לי זמן עד שתרופות עשו את העבודה שלהם, זה מאוד הקל, ואני אוהבת לתאר את זה כפי שהרבה פעמים אנחנו מרגישים שיש משהו חד או עם שפיץ בראש, זה מוריד את השפיץ. אז לפחות אם זה לא יעלים, זה יכול להיות הטבע, אבל אפשר לחבר את זה גם כן אם לקחת איזה משכך כאב או משהו כזה, כי לא תמיד יש את האופציה לקחת כדור, לא תמיד כיף לקחת כדורים, כולנו מכירים מה זה הבית מרקחת שיש לנו בבית, וזה דבר מאוד לא נוראי וכיף, אבל הנה אופציה להוסיף לכלי ארגזים שלנו, שמאוד חשוב שיהיה לנו כמה שיותר דברים ושהם לא רק תרופות, כדי להוסיף שיעזרו לנו. אישית אני ממליצה לכולם לנסות לפחות פעם אחת, זה מגיע גם כן עם רצועה יפה, שאפשר לחבר אותה על היד, אני פשוט יותר קל לי עם המדבקות, אני משאירה את זה, ואני יכולה לעשות כל דבר בהמשך. אציין שבשבילי, המכשיר גם כן מאוד עזר עם פיברומיאלגיה, וזה הרבה יותר יעיל מדברים כמו פרקסט או משהו כזה. אז אני מאוד אוהבת, וכשזה יצא, אמרת סוף יולי? ככה הבטיחו לי ממדיסון היום, שאלתי אותם היום. אוקיי, סוף יולי היה אמור לצאת עכשיו, אני רואה שכל פעם דברים מתגולגלים בגלל הקורונה, אבל זה יהיה לצאת, וזה יצא לרופאים לנסות לתת את המרשמים האלה, ואחר כך זה יגיע למרשמים שלכם. אתם יכולים לראות, זה קטן, זה אפור, זה לא משהו שלוקח הרבה מקום, זה מגיע עם תיק יפה ונחמד. אני כתבתי סיקור על זה בקבוצה שלנו, של הראש הכרוני שלי, שכולם יכולים לעבור עליו. אפשר לקרוא לזה הסיקור השני שלי, שעוד לא ישבתי לכתוב, אבל בהחלט אופציה טובה לנסות לעזור על הכאב. הנה שאלה ראשונה בשבילך, דוקטור ירניצקי. האם המכשיר מתאים לחולי קלאסטר? אנחנו לא יודעים, לא ניסינו, אבל בעיקרון זה דומה. כאילו, הסוג של השינוי הנוירונלי בקלאסטר אמור להיות די דומה למיגרנה, אבל צריך להיות זריז, כאילו, הקלאסטר הוא התקף יותר קצר,
והשיפוע של העלייה שלו הוא יותר גבוה, אנשים בדרך כלל בהתקפי מיגרנה, אז זה צריך להיות ממש מיידי, כאילו צריך להחזיק את זה בתיק, בכיס, באיזשהו מקום מיידי, ואיך שכאב ראש מתחיל, מיד לשים את זה. מה העלות של המכשיר? אני, כמה שהבנתי ממדיסון, זה יהיה בין סביבות 400-500 שקל כרגע, כי זה פרטי לגמרי, יש דימנים עם הקופות, עם המשלימים, וביטוחים. אני יודעת שחברת טרניקה הגישה את המכשיר לסל, אז ננסה להילחם על זה שאפשר לרכוש. כמה טיפולים מגיעים? זה מגיע 12 טיפולים, כל טיפול הוא 45 דקות. וכמו כן זה מגיע עם תרפיה כזאת, אני לא יודעת מה לקרוא לזה כל כך בעברית, מדיטציה, סרטון קצר שמאוד נותן רמה של הרפאיה ומנסה לשים אותך במקום טוב מבחינה נפשית להתמודד גם עם הכאב, ודווקא בשבילי זה עובד מאוד מאוד טוב ביחד. הייתה שאלה לגבי אם זה משפיע על הנימולים וכולי, אני לא בטוח, אבל זה כן, זה כן עוזר במידה מובהקת לבחילות ולפוטופוביה, לרגישות לאור ולרגישות לרעש. זה בדקנו במחקר וזה עובד. לגבי תופעות של אור, התופעות שמופיעות לפני, כנראה שלא כל כך, כי אנחנו בסך הכל משפיעים על מערכת הכאב, אנחנו לא משפיעים על המערכות האחרות, שזה הדבר שבעיקר מפריע. והייתה עוד שאלה עכשיו? מרשמים. מרשמים זה יהיה רק מנורולוג, נכון? לא, בישראל כל רופא יכול לתת מרשם לכל דבר, זה בהתחלה, כמי שהיה פה בהתחלה ראה את אלון, אלון הוא המנכ"ל של החברה, והוא אמר שזה יצא לפיילוט, כאילו זה יהיה קבוצה של רופאים שינסו את זה, ואז לאט לאט בהדרגה קופות החולים וכדומה. ואני יכולה להגיד שאם זה יצא בקופות החולים, ואני בהחלט אגלה, ואם כן אני אדכן, זה יצא בכללית ומכבי ראשונה. כי הם תמיד הראשונים להכניס את כל הטיפולים החדשניים ללא משנה איזה מחלה, מניסיון פשוט. האם מכשיר עוזר גם בתופעות נמועה? אוקיי, על זה ניתה. זה עוזר לפוטופוביה באופן כללי, או רק במיגרנה? אם רוצים לרכוש עכשיו, זה ניתן לרכישה רק בארצות הברית ונגד מרשם. מי שרוצה בארץ, יצטרך לחכות עוד חודש, חודש וחצי, עד שזה יהיה זמין. זה כבר עבר אישור של משרד הבריאות, אבל החברה פשוט עוד לא התארגנה עם הבחירה. פוטופוביה באופן כללי, לא רק את התקף מיגרנה, זה יכול לעזור? לא בדקנו, זאת אומרת, אני יודע שהמיגרנות, אם חלק מהם בין התקפים גם יש להם רגישות מוגברת, אני שווה לנסות ואני אשמח אם מישהו ינסה וידע ויעדכן אותי כדי שנוכל להתקן מטופלים אחרים. אני לא יודע, כי ההשערה שלי שזה עובד דרך הדיכוי של הכאב ואז זה משפיע על התופעות האחרות. אז אני לא יודע אם זה עבוד ישירות על הפוטופוביה, אבל בהחלט מעניין לדעת. לעוד מישהו יש שאלות? לאחר 12 טיפולים צריך לקנות מכשיר חדש, באפליקציה אפשר לקנות עוד טיפולים, זה כאילו גג, שמים טיפה מים על המדבקות של המכשיר, וזה נדבק חזרה, אם המכשיר מת אז... אז המכשיר יש לו בטריה שיש לה אורך חיים מסוים. אני חושב גם שלא תמיד חייבים להשתמש ב-45... מלוא 45 דקות המומלצות, כל אחד ילמד את עצמו, ויראה, אם אתה מתחיל ממש בהתחלה של ההתקף, הכאב ראש הוא קטן, יכול להיות שאפשר גם 20-30 דקות כדי להגיע לאפקט. אם הכאב הוא כבר יותר משמעותי, אז יכול להיות שצריך יותר. זה עניין של ניסיון אישי, אני יודע ממטופלים שמצאו זמנים שונים שמתאימים להם, אז אם משתמשים פחות זמן, אפשר לשחות מהמכשיר יותר מספר יותר גבוה של התקפים. אני רק אציין שהבעיה שהיא, כאילו אפשר להפסיק טיפול לנגיד עד 3 דקות, זה אחד הבאסות של המכשיר, שאם לא משתמשים בכל 45 דקות, אז אי אפשר לשמור את הזמן הזה, כנחשב לאותו טיפול, עוד טיפול, ולפעמים כאילו קיבלת את ההקלה, לפחות מהניסיון שלי, ואתה לא, כאילו אחרי נגיד 20 דקות, או אפילו 15 דקות או משהו כזה, אתה רוצה לשמור את ה-15 דקות הבאות, כדי להשתמש בפעם אחרת, ואין את האופציה הזאת, אבל זה יכול להיות משהו שהם ישפרו בעתיד. הם צריכים ללמוד מאיתנו מה אנחנו צריכים, מה אנחנו אוהבים, מה אנחנו לא. איך קוראים למכשיר? המכשיר הוא בשם Nerivio. זה חברה מנתניה שמייצרת את זה.
אז עוד משהו בשביל המיגונות מישראל, לא רק מטבע. עוד שאלות, עוד דברים שאתם רוצים להעלות? אני משאירה את הבמה בשבילכם אתמול בערב, כאילו היו הרבה שאלות שונות. בהחלט, כאילו, אם אני חושבת מבחינת רופאים שיתנו להם את הניסיון הראשון, זה נורולוגים, במיוחד הנורולוגים שמתמחים בכאב ראש ומיגרנה, כמו פרופסור ירניצקי ואחרים שמבינים מה זה ומכירים את הטיפולים היותר חדשניים ועוקבים אחרי זה. ואחר כך לאט לאט הנורולוגים בקופות החולים יתחילו לשמוע וללמוד על זה דרך הרצאות, מאיתנו, מדרכים אחרות, וככה גם ידעו שזה אופציה לתת כמרשם. אני לא רואה פה עוד שאלות. יש משהו שאתם רוצים שאני אספר עליו, על השימוש האישי שלי בנרביו, כי נשאר לי רק טיפול אחד, ודווקא אני גאה בעצמי שזה שרד כל כך הרבה זמן, אבל זה מאוד, מאוד, מאוד כיף לא, כל פעם את הצורך הזה לקחת כדור בהתחלה, אפשר לדחות את זה בשעתיים או משהו כזה. אני יודעת שמאוד חשוב לתפוס את כיף ממש בהתחלתו, אבל אם אפשר אפילו לדחות את הלקיחת כדורים, בשבילי זה עניין מאוד מאוד גדול, כי זה כל מה שאני מכירה. אני גם אוסיף שאני שומע מאנשים שהם יכולים, אם מגיעים לקחת עוד כדור, יכולים לקחת פחות. כאילו מי שנגיד אופטלגין כבר לא עבד, אז אם הוא משתמש במכשיר ועדיין צריך עוד כדור, אז אופטלגין פתאום כן נעשה אפקטיבי, או אקמול או אקמול פוקוס, כאילו אפשר להוריד את הרמה של האגרסיביות של הכדורים בדרך הזאת. מישהו שואל אם אפשר להשיג מארצות הברית דרך מחר. אני מניח, צריך מרשם. זאת אומרת, צריך רופא שייתן את המרשם, אז אם איזשהו רופא שמוכן לתת מרשם למישהו שהוא לא ראה ולא דיבר, קצת, אבל למיטב ידיעתי בארצות הברית היום מאוד פיתחו בעקבות הקורונה את הטלמדיסין, זאת אומרת, אפשר לעשות ראיון אינטרנטי עם רופא משם, ועל סמך זה חוקי בשבילו לרשום מרשם, ואז מישהו שנמצא שם יכול להזמין את זה ולשלוח את זה לארץ. אז אפשר לנצל את הדרך הזאת. לגבי השאלה, במידה והמכשיר גורם להקלה מסוימת, ומדוע זה לא מוצע על ידי אף נורולוג. דבר ראשון, הדבר הזה, אולם יש להם אישור ממשרד הבריאות, זה לא משווק רשמית, עדיין. כפי שפרופסור רניצקי אמר, יולי-אוגוסט. זה היה אמור כבר לצאת עכשיו, אפילו במרץ, וזה פשוט מתעכב. זה גם עולה לוועדת סל התרופות, זאת אומרת שהם הגישו את המכשיר הזה כדי להיכנס כטיפול לסל התרופות בשביל כאב ראש ומיגרנה. ואישית, לעומת הטיפולים האחרים שהם מוגשים, שאני גם מאוד רוצה שיכנסו, זה מאוד ריאליסטי שזה כן ייכנס, כי המחיר שלו לא כל כך יקר. אז הסיבה שהנורולוגים עוד לא ממליצים עליה, או עוד לא לגמרי יודעים עליה, זה בגלל שהם לא קיבלו את זה. אני לא יודעת איזה מיילים נורולוגים מקבלים או לא, אבל רוב הנורולוגים המתמחים בכאב ראש ומיגרנה, דוקטור דניאל עובד, רוני שרון, שירה מרקוביץ, רחל הרינג ואחרים, הם כבר מודעים שזה קיים כבר לפחות שנה בארצות הברית, אם לא לפחות שישה חודשים. המכשיר נמצא בעיתונות רפואית, יצא גם בעיתונים, העיתונים המרכזיים שאנשי נורולוגים של כאב ראש קוראים, זה נורולוג'י והדק, היו מאמרים בשני העיתונים האלה, יש את הכנס השנתי בינואר של הכאבי ראש שזה היה על הבמה, פרופסור סילברסטיין מפילדלפיה הציג את המכשיר ואת התוצאות, הוא היה שותף בכיר לניסוי הקליני שעשינו, והחברה מדיסון מתכוונת להפיץ את זה במסגרות שנורולוגים נמצאים בהם, בכנס השנתי, במסגרות השתלמויות אזוריות וכו'. אז לאט לאט תלמדו. זה כמו כן שאנחנו נותנים הרצאות כאלה, אתם הולכים לרופא ושואלים את הרופא בקופת החולים, שמעתם על טיפול בנרביו, והם אומרים אולי לא, הם הולכים הביתה ולומדים על זה, או מחפשים מאמרים רפואיים וכדומה, שכן בעתיד, שפעם הבאה אתם נכנסים למשרד, או שולחים להם אל או משהו כזה, הם יכולים
כאילו להמליץ על זה או לתת לכם את המרשם. אני חושבת אישית מאיך שדברים עובדים פה בארץ, זה פשוט ייקח טיפה זמן לרדת לנורולוגים בקופות החולים. כפי שאמרתי מקודם, מאוד משערת רק בגלל שאיך קופת חולים כללית ומכבי עובדים, שהם יהיו הקופות הראשונים שיהיה אפשר להשיג את זה. כי אין להם בעיה להוסיף טיפול חדש או אופציה חדשה לשבן שלהם, וגם כאילו המחיר שלו יחסית זול, אז יכול להיות שאפילו ייתנו את זה לפני שהם נותנים משהו כגון בוטוקס או זריקת CGRP, או ייתנו את זה ביחד. אבל עד שהנורולוגים יחנכו באמת מה זה, החולים ידעו קצת יותר, כאילו חוץ מאיזשהו קבוצה של רופאים עד שהחומר ייצא, כאילו לסביבה הגדולה, כפי שאומרים. עוד שאלות? אוקיי, אני רוצה להודות לך, פרופסור ירניצקי, שהצטרפת לחודש המודעות לחולי כאב ראש ומיגרנה, שלימדת אותנו על נורומודלציה, זה מושג חדש פה בישראל, כי זה המכשיר הראשון שיהיה משווק רשמית, לעומת לדוגמה סלפיי, שכאילו כמעט ואף אחד פה לא יודע עליו וקשה להשיג. ואני מקווה שנוכל בעתיד שתף פעולה החינוך הזה. אני לא יכולה לדעת לך מספיק על ההרצאה הזאת, כי זה לא רק אנשים שפה עכשיו, וזה אנשים בעתיד שיראו את זה, ושיהיה להם את הכלים ללכת לרופאים שלהם, לבקש אופציה שהיא לא רק כדורים, ומשהו שיכול לשפר ולתת להם איכות חיים. הכיף שלי בתור רופא וחוקר זה להביא כלי חדש שעוזר לאנשים לסבול פחות ממיגרנה, שווה לי הרבה. אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה, שערב טוב. ערב טוב.